Baruch Eloheinu, Baruch Adonainu, Baruch Malkeinu, Baruch Mashiinu. Atahu Eloheinu, Adonu, Adonu, Atahu Malkeinu, Atahu Mashiinu. Atahu Mashiinu. Atahu Kum Trachim Sion Keilechenin HaKivamoed. Atahu Adonai Eloheinu, Shiktiro Otenu Levanech, Atketorah Samim, Bizman Shebeit HaMikdash Kayam. כאשר ציווית אותם על יד משה הנביא, הכתוב בתורתך ויאמר, אדוני משה, קח לך סמים נטף ושחלת בחל מנה, סמים ולבונן זקן בד בבד יהיה, ועשית אותה כתורת, רוקח מעשה רוקח, נמולך טהור קודש, ושחקת ממנה הדג ונתת ממנה לפני העדות באוהל מועד אשר יהיה לך שמה. קודש קודש שיריון תהיה לכם. ונאמר, ויקציר עליו אהרון, כתורת, סמים. בבוקר, בבוקר, בהיטיבות הנרות יקטירנה, ובהעלות אהרון את הנרות בין הארבעים. יקטירנה, כתורת תמיד לבני אדוני לדורותיכם, תנו לבנם בתום הכתורת כיצד. 368 אמנים היו בה, 360 וחמישה כמניין ימות החמה מנה בכל יום, מחציתו בבוקר ומחציתו בערב, ושלושה מנים יתרים שמהם מכניס כהן גדול. ונוטל מהם הלוך ונב ביום הכיפורים, ומחזיר לנו מרתשת בלו יום הכיפורים, כדי לקיים מצוות. הקמנה לקו 11 סמנים היו בעבל הם, הצורי והציפורן, יחל בנה. והליבו למשקל 70, 70 מנה מור, וקציה, ושיבולת נרד, וחרקום, משקל 16 מנה, הקושט, 12 קילופה שלושה, קינמון 9, בורית קל, שינה 9, גבינין קפריסין, צינצלת, גבינין צלתה, במלוא מציין קפריסין, מביא חמר רכיב הרתיק, מלח סדומית רובע, מעלה עשן כלשהו, רבי נתן הבבלי אומר, אף כיפת הירדן, כל שהיא אם נתן בה דבש פסלה, אם רגל ויום נמלא, אך היה ביתם. רבן שמעון בן גמליאל אומר, הצורי אין אלא, שרף הנוטף מיוצרי הכתף, בורית קרשינה למה היא באה, כדי לשבות בה את הציפורן, כדי שתהנה יין קפיסין למה הוא בא. כדי לשלוט בו אל הציפורן, כדי שתהיה עזה, והלום מרגליים יפין לה, אלא שאין מחליצים מרגליים במקדש, מפני הכבוד, תניא. רבי נתן אומר, כשהוא שוחק אומר, הדק היטב, היטב הדק, מפני שהכל יפה לה ושמים פקמה לחצאים כשירה. ישליש ורביע לא שמענו, אמר רבי יהודה. זה הכלל. אם תמיד אתה כשירה לחצאים, ואם חיסרה על מיקרון וסממניה, חייב מיתה. תנאי בר קבלה אחת לשישים או לשבעים שנה הייתה, אבל שחרר לחצאים, או תנאי בר קבלה, אילו היה נותן בה קור טוב של דבש, אין אדם יכול לעמוד מבני לך, ולמה? אין מערבין בה דבש, מפני שהתורה אמרה, כי כל שעור וכל דבש לא תקטיר ממנו של אדוני. אדוני הישועה על עמך ברכת אל הסלע. אדוני זימונים על המזגר, אדוני אל הסלע. אדוני צבאות אשר אדם מתח בך. אדוני השמח יעננו יוקרנו. השיבנו אדוני לך ונשוב עבד ישמין לקדם. ולמד אדוני מלכת ידע וישועה מפמי עולם וחיים כמוד יום. תנת ואליהו. כל השונה הלכות בכל יום מובטח לו שהוא בן העולם הבא. שנאמר הליכות עולם לא. אל תקרא הליכות
אלא הלכות. אמר רבי אלעזר, אמר רבי חנינה, תלמידי חכמים מערבים משלום בעולם, שנאמר רחוב בנייך ללמודי, אלוהי ורב שלום בנייך. אל תקריא בנייך אלא בנייך. יהי שלום בחילך, שלווה בער מנותייך, למען החי וריאה את אברה השלום בך, למען בית אדוני אלוהינו בקשתו לך. וראי בנינו אליך שלום על ישראל, שלום רב לא ראית עורך ואין עמו משהו, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני ברך את עמו, בשלום.